לכולם, כאן אילן. כאן מקסים. ואני מקס. והיום אנחנו משחקים בשרת של אייפיקסל בפיינטבול. אז יאללה, מי בקבוצה של הכחולים? אני. לא, אני... הלו מקס, אתה איתי, איזה גבר, יאללה מנסים. וואי, איזה יפה הכחול הזה, מה זה? זה אקווה. נכון, זה כזה אקוואי. היי, בוא נפסל. יש לי כבר קיל. וואי, הרגו אותי. יש לי כבר קיל. מה, אקווה מפסידים? אל תדאג, אנחנו ננצח את המאפלים האלה. יש לי- וואי. עד אני בא אליה, אני בא... היי, שרקתי מישהו, ולא כיוונתי. יורה לאוויר סתם ככה. תכלס השיטה הכי סוסה. מי צריך לכוון? יש באמת, לנו... מה? יש. נגמר וואי, לי כל הסנואובולס. וואי, אני בא לו ככה מהצד, ככה בהתחמקות. וואי, אני יופי. מתחבא פה בביצה. 2 קילים. יש, הרגו אותי. יש לי 2 קילים. גם יש לי קיל אחד, יש לי שתי... אילן, אתה לא צריך ללחוץ כל שנייה על העכבר, אתה לוחץ רק אינסופי. בסדר, מה זה כן. משנה? וואי מקסים, אני מאחוריך, מה, גם אתה אוהב את הצד הזה? כן, אני תמיד בא מפה ככה, עושה להם מסתר. זה צד עוד המזל. קיל. צד כמה המזל. קילים יש? מה? גילן, כמה קילים יש לך? 2. 2? גם לי 2. מה אמרת 3 מקודם? וואי, מה זה רודפים אחריי? והרגתי את שתי אלה שרודפים אחריי, זה מאפנים, יש לי 4 קילים. מקסים, מה זה? למה לא מצליח להרוג? ראית את שתי אלה יצאו עליי? לא. איזה נובים. כן, וואי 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 וואי, יורה לאוויר סתם ככה. היי, הרגו אותי. ידעתי שירדתי מהם מאפנים. נכון, רד מה פנים, אקווה סוסיים. כל אקווה מי סתם שברד דפוקים. עכשיו יפסיד. כל מי שברד סתם אפן. אוהד מפסידים. ומי שברד, לא. מי שברד זה מה אילן. אתה? כן? הרג מפסידים. וואי, וואי, הרגו אותי. גורון יש פה דובן. איזה לאגר אחד שאני פגעתי בו איזה 80 סנואובולס והוא לא מת. כן, איך אני שונא כאלה? גם אוי, אצלי זה הנה, ככה, פה. אני לא מצליח להרוג אתכם, מה זה? סוף סוף הרגתי אותו. מי זה שהיה שם על העץ? כן. מה זה? הנה, עכשיו יש לי קיל. וואי, הרגת אותי אילן. סוס! יש לי 6 קילים. מה סוס בזה? יורה לאוויר סתם ככה. נכון, איך אתה יכול לדבר ככה, אילן? זה לא מזל יפה. נכון. וואי, פיינטבול, איזה כיף זה. זה מקסים, זה אח שלנו. יואו, יש לי כבר 6 קילים. זה חזיר שלנו. לא סתם אח, חזיר אח. הנה אילן! היי, הרגתי אותך! ואני הרגתי אותך בחזרה! רוונג'. רוונג' קיל, מדפקה. לא, אמור להיות לזה שם משלו, כשאתה הורג את מי שהורג אותך. בלאסטר פייס! חזיר רנג'. איזה שם יפה לזה, יש לזה. כן, בלאסטר פייס! איזה- כמה אני קילים רואה יש לך, מקס? אילן איזה- הרגתי אותך, יש איזה כיף. כמה קילים יש לכם? יש לי 5. יש לי גם לי. 6. וואי, הנה שוב על הגר הזה! הרגתי אותו הפעם מהר. יש לי 7 קילים. יש לי 6. אקווה מנצחים, רד מפסידים, אקווה מנצחים. רד מנצחים, מה אתה משקר? מה פתאום, אקווה מנצחים? טוב, ידוע. הנקודות, כמה שיש לך יותר, זה יותר טוב. כאילו זה לא, כמה, זה כמה כמה שפחות. כמה הקבוצה ארגמטית, נו, כמה כמה מתנו? כמה נשאר למות כאילו? כמה נשאר למות, כן, בדיוק. יאללה, הרגתי אותך שוב, איזה כיף זה. כן, יש ראיתי אותך. לי 9 קילים, כמה יש לכם? לי 5. יש 9 גם, בדיוק. יש לי וואי, 10. די להרוג אותי, מקסים. מקס, אנחנו תאומים. יש לי 10. יש לך עכשיו 10. עכשיו גם לי יש 10. אוי, עשר. אתה כל שנייה הורג אותי. איזה כיף זה. מקסים הקילר הזה. 10 קילס, יאללה, וואי. נשאר... וואי, האדומים ירדו לי מתחת לקו של הקיל, איזה מאפנים. וואי, כן? מקסים, אתה כל שנייה יורה בי. מה רע? גם אצלי, איזה סוזה. 3. וואי. 3, 3 אדומים. 2. יאללה, סתם יורה, נקווה שאני אהיה... לא, לא. יש 11 קילס. היי, מקסים, הנה אתה, מקסים. עשיתי את הקיל האחרון. יש לי עכשיו 11 קילים, והיה לי סוס. 10. איזה כיף עשיתי את הקיל האחרון. הלאה, טוב, אז נחזור בראונד הבא. יאללה, ביי. מה, אתה מצלם? וחזרנו לעוד ראונד של פיינטבול. וואי, קטלני, אילן, באיזה קבוצה אתה? פרפל. יש. אתה איתנו, וואי, וואי, מי עוד בפרפל? אני. יש, וואי, זה איחוד הפיגי בראדרס. כן. אחלה. יאללה, אך הפעם רד מפסידים. נתקרתי מהקקטוס. איך? וואי, מה זה, יש פה פירמידות. איג'פט. זה איג'פט, זה מצרים. מקס, אני יופי, הרגתי כבר אחד. סוס. גם אני. ריאליש רנדומלי סתם ככה. וואי. נו, אני חייב להרוג. לא, פאק. מה, אני לא רואה אותם.
איזה באסה שהכדורים פה הם לא unlimited. כן, זה בסדר. יש כזה שאתה יכול לקנות שהכדורים יהיו לתמיד. קסדה כזה. כן, אבל זה משחק אחד או שלא? לא, לכל המשחקים, אבל כמה זה זה עולה 4,000 בערך, או 3. יופי, יופי. אז אחד פה עשה קיל סטרייק של איזה 4 מהפרפל שלנו, זרקתי אותו. וואי, מי זה? הרגתי 2 אנשים ואז הרגו אותי, וואי. וואי, יש לי דאבל קיל פה. אנחנו תיקו. חכה, ואנחנו... אני הרגתי עוד מישהו גם. אנחנו בהובלה. אילן, אני מאחוריך. אילן, כמה תסתכל קילס עליי. יש אימא'לה, לך? כמה אנשים יש פה? כן. אילן, כמה קילס יש לך? 2. איזה מאפן, גם לי. כן? כן. וואי, סוס. יאללה, אנחנו עוקפים אותם בקצת. יש לי 3. וואי, שוברים אותם. סמגור. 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 סמבר. יש לי 4. איזה אחד עולה לעץ בננות הזה. לפלמה. מה, הוא קוף? מה נראה לו? וואי, 4 וואי, קילים. סוס. פאק, 3 איזה קילים. קטלני זה שהכובע הזה וול. איך אני אוהב את זה. יש לי 4 קילים. כזה. וואי, זה מגניב אחי. כן. אה, זה ארן מכבשים. דיגיז'ן, ז'יגידיגן דנג'ן. הפרוקצ'ופ זה יותר מגניב. וואי, מקס יש פה במים קליי. וואלה, אז תאסוף אותו. סתם. פליי. וואי, יש לי 6 קילס. 5. קילס? כן. מה איזה מניקים? יש לי 4 ואתם ככה יש לי זמינים. 5. אילן, יש לך 5, לי יש 6, אתה מאפן, אתה לא... לא, מקס יותר מאפן. מקס יותר מאפן. level. אתה יודע למה מקס לא מאפן כמוך? כי אתה הצלם, אילן. נדפקת. איך אני מאפן אם יש לי 6 קילים? מה אילן? איך? כן? נכון, וגם אתה הצלם, אילן. וואי, הם מדביקים פער. מה הם חושבים לעצמם? אני רואה פה איזה אחד מתחבש. וואי, 7 קילים. ועוד אני מאפן אילן? כן? פש אחד, מה נראה לך? וואי, יש שם אחד על הפירמידה. אני הלכתי להרוג אותו. כן? תערוך. וואי, אילן, איזה נוב אתה. הבאת לי מזל נאחס, מרוב שאתה דבא. הנה, אתה יודע, הרגתי אותו. אני עולה על הזה, על הספינקס הזה. יואו, זה ספינקס. וואי, יש שם אחד ספינג'. כן, גם אני בהתחלה חשבתי שזה סתם, אבל בסוף גיליתי שזה ספינקס. מה, זה ספינקס? יורים עליי. מה, אתה לא יודע מה זה ספינקס? כן, זה החתול הגדול הזה במצרים. כן. וואי, יש לי כבר 9 קילים. היית רוצה חתול כזה בבית שלך? בטח, אם הוא ייכנס. מפגר. ככה הוא משתין בקופסה הקטנה הזאת שלו. יואי, יש לי 7 וואי, קילים. אחד. איזה הוא משתין 200 ליטר נראה לי. יש בה כל הבית של אילן זה הקופסה הקטנה שלו. גם אליה הוא לא נכנס. מה הוא בכלל? למה לבית שלך הוא מה, ייכנס? אם אתה יודע מה ההיסטוריה על הספינג' הזה? ספינג'? ספינג', ספינג' זה בכלל לא אוכל כזה, לא? ספינקס, כן, ספינג' זה שבחנוכה אוכלים. כן. וואי וואי וואי. לא. כמה קילים יש לכם? רגע. 7 לי. רגע, שנייה. יואו. ריבוס at once. מה זה? עד עכשיו לא הרגתי מישהו אחד, עדיין יש לי 6 קילס. מה, עקפתי אותך. וואי, מה זה, אתה יודע למה אתה עדיין מאפן, אילן? וואי, תקשיבו, אתם יודעים מה למה? גיליתי עכשיו? נכון, יש את הגולד נגטס? נו, כן, אני יודע, אתה לוחץ עליהם מקש ימיני ויכול לקנות. כן, יש חנות כזאת, אני הרגתי את האחרון שהרג אותי. מה, לא ידעת איך? את זה? מה, לא ידעת את זה כאילו? מה, אתה לא פיינטבוליסט? יואו. מקס הוא לא פיינטבוליסט. כן, לא פיגמוליסט, כמה קילים יש לך, כמה? עכשיו 10. מה? יש 11, יש 11, יאללה. יאללה. כן? ולי 8! אילן מאפן, אתה יודע למה אתה מאפן, אילן? כי אתה אתה הצלם. מאפן. כי אתה הצלם. יאללה, 12 קילים. ראית, הם באים אלינו לבית כהזמנה. יאללה, 13 קילים. וואי, יש כאן מישהו עם ידיים אדומות כאלה. הוא נפק with me. הוא נפק with me. סימה שלהם, עדיין יש לי 6. או, משה. 9. עבדתי עליך, מה נראה לך? יש לי 10, מה אני פרו? יש לי 13 קילים, יא וואי, מאפי. עכשיו יש לי 8. סוס, הרגתי 2 ברצף. קטלני. וואי, 9! 10. 9! ביי. סליחה להפרעה. וואי, סוס, 14. חשבתי אתה אומר את זה לי, חשבתי אתה רוצה וואי, תמות כבר. סרטון. וואלה, אני בזבזתי עליו את כל הכדורים. יש לי 10 עכשיו. דקה אחת חוזר. 11. עכשיו באמת יש לי 10. אני לא ולי משקר. 11. סוס אילן, אבל אתה יודע עדיין למה אתה מאפן? כי אתה הומו. וואי, אסור לקלל ביוטיוב, וואי, זהו. באתי למישהו מאחור, הסוס. מה?
יש לו 12 קילים, סוס. מה סוס בזה? כמה לך? וואי, אנחנו עומדים לנצח את האדומים! יש! יש! מה, יא. אין לי עוד כדורים. יאללה. עוד 7 הם מתים ואנחנו מנצחים אותם. אדומים מאפנים. גם מקודם האדומים היו מאפנים ואנחנו היינו אקווה. אתה היית באדומים כמו איזה סוג של נוב, אתה מבין? תענו. סליחה אילן, אל תרביץ. איפה אתה? עד עכשיו לא ראיתי אותך. וואי. 13 קילים. 13 על האילן. אתה יודע למה זה עדיין נובי? כי אתה נוב. יש עליך גם 3 הגנה כזה. נו, 3... של החולצה? כן. כן. יאללה, אדומים, עשיתי- ניצחנו! עשיתי את הקיל האחרון נראה לי. סוס, ניצחנו! עשיתי את הקיל האחרון? לא. לא. לא אילן, לא. אוף. טוב, טוב, יאללה חברים. מקווה שנהנתם. לייק וסאב. לא אם אתם לייק חדשים. וסאב. אז לא. מה? מה? אם מישהו כבר סאבר שלנו, מה, הוא ייתן לנו סאב? לא. איך הוא ייתן לנו שוב סאב? אמרתי אם הם חדשים, יא חירש. לא שמעתי. טוב. טוב, אז חברים, תנו לייק אם אהבתם את הסרטון, ואם אתם חדשים, תנו סאב. אז טוב, מקווה שנהנתם. יאללה, ביי. יאללה, ביי!